קצת על האזור, פה זה הדירה בחטיבת יפתח, מה שראינו. ככה זה נראה. בעצם הפרויקט של לא דרום מסתיים ברחוב שאנחנו הולכים להיכנס אליו, ומאחורי הבניין הזה יש פה עוד בניין מוענך, רואים אותו פה בין הבניינים, לא יודע אם אתה מצליח לראות, ברחוב הרב מזרח, הנה זה הבניין. הבניין הזה שם שבולט מוענך. עכשיו אנחנו ניכנס פה ברחוב. עכשיו כל האזור הזה זה מה שנקרא גרוטאות של הוד, זה אחד האזורים, בוא נגיד שהעירייה לדעתי יותר רוצה לקדם אותם, וגם בגלל זה נכנס לתוכנית. ומה שקורה שם, וואו, אולי קודם כל, טוב, אין לי איפה להסתובב, אבל הבניין איפה שיצאת דקל כבר, הוא בתוך מתחם שכבר הולך להיהרס בטווח של שנה וחצי, כבר שיווקו פה כבר דירות על הנייר. זה בגדול מה שקורה, שיווקו פה דירות 80 מטר ב-175. זה בגדול. עכשיו ככה נראה הרחוב. יש פה גרעין של בני עקיבא, זה 20-30 משפחות בערך שנמצאות פה. גרעין של בני עקיבא רמת זה נקרא. יש לכם פה חברים שותפים. זה רחוב מה שנקרא שצריך טעון שיפור הרחוב הזה. אבל ככה זה נראה, זה הבניין. עכשיו תכף נראה איפה זה בדיוק. כנראה זה הדירה, מה שיש שם. בשלט.